אנו מתאמנים כך. מעט רעידות אדמה, הרבה רעידות גופניות באופן שהם מפנים תשומת לב לרסורסים, משאבים פנימיים שלנו. כל בעיה גופנית נא לפנות אליי. ברעידות אנו מטפלים בעמוד השדרה, כמו ויברופון, כמו שיש צלילים, כן? שמפעימים מהמשמעות של הפעימה. עמוד השדרה נראה בערך כך, והוא בעד רעידה. אוקיי? הנוזלים סביבו והרקמות, הכל מתחיל להתרקם באופן גמיש וקל. לנו, ונא להפנות את תשומת ליבי ל... עמוד שדרה בעייתי. בלי אישור או צילום רנטגן לא נוכל להתחיל בססיה טיפולית או אף ססיה לימודית. בסיום כל רעידה יש שלווה. שלווה פנימה, מופנמת עם מבט מופנם בתוך בפנים, הן בתוך הגופנית, הן בתוך הנפשית, ובוודאי רגשית. לא יוצאים מפה בלי רגיעה. הרגיעה הזו תימשך. תתמלנה בביטחון מלא, וכל תלמיד או תלמידה יוכלו לצאת בביטחון ושלווה, להמשיך את הדרך לבד, ובמידה וירצו בכך לשוב לחזור, בלי בעיה. בשמחה תמיד, אך המטרה היא להושיב את הגוף בביטחה לביטחון המלא. חשוב לי שיצא עם חיוך.